יישר כוח למשפחת שם היקרה על היום הזה. בחג סוכות השמחה הכי גדולה שיש לעם ישראל זה ששמחים בכל כל שאנחנו יהודים ויש לנו תורה ויש לנו את השם. זה השמחה הכי גדולה שיש בעולם. אתם יודעים, בסוכות יש חידושים של סוכות. כל חג יש לו את החידושים שלו. הייתי פעם בסוכה אצל הרב משה עטרי, הוא אמר, מה זה בין העולם הבא? אתם יודעים, יש בין עיר, יש בין כפר, יש בין העולם הבא. מה הכוונה בין העולם הבא? יש, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אבל מה זה בין העולם הבא? אז הוא אמר, יש בין עיר. מה זה בין עיר? הוא יודע מה יש בעיר. אני זוכר, אני גדלתי, נולדתי פתח תקווה, אני עירוני, אני יודע, אני ירושלים, אני שים אותי בכפר, לא מסתדר. שעמם. כל החנויות סגורות בשמונה, אין לך מה לעשות, זה, יש בן כפר, בן כפר יודע מה יש בכפר, שים אותו בעיר, הוא לא מסתדר. יותר מדי, עמולה ורעש ובלגן, הוא אוהב שקט, השקט שלו. מה זה בן העולם הבא? בן העולם הבא זה אחד שהוא נמצא פה, אבל הוא חי כבר את שם. הוא מעניין אותו, תורה, מעשים טובים, מצוות, להידבק בשם, כל היום הוא חושב רק על שם. תגיד לו פה מה מומי, לא מעניין אותו. אבל לפעמים השם נותן לבן אדם כסף, נותן לו עשירות. ראיתי עכשיו זה הילולה של רבי נחמן, הוא כותב שמה היה העבודה זרה של מצרים? היו משתחווים למה? אה? לטלה, לכבש. אז אומר, כתוב בברכות, והשטרות צונחה. שהעשירות באה מהצון, זה רומז לעשירות. זאת אומרת שהעבודה זרה של מצרים הייתה עשירות, ממון. אז יש אחד שהוא עשיר, אז מה הוא יעשה? איך הוא יחשוב רק על העולם הבא? אם הוא עשיר, אז הוא צריך להיות פה בעולם הזה, להתעסק בעולם הזה. אז הוא אומר, כן, גם אם אתה עשיר, אבל אתה צריך להשקיע את הכסף שלך דווקא במקום, בבית כנסת, בבית מדרש, בכולל, לרומם את השם. למה היה בית המקדש פעם? בית המקדש, כולם היו מביאים משם את הזהב, את הכסף, את ה... למה? שאתה רואה כבוד, אתה רואה מלכות, אתה רוצה בזה להתעסק. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כבוד, נותן לנו מלכות, שאנחנו נתעסק בזה. אז גם אם אתה עשיר, אתה יכול להיות בין העולם הבא. זה לא אומר, זה לא סותר. אתם אומרים, אברהם, יצחק ויעקב. אברהם היה הכי עשיר בעולם. יצחק היה הכי עשיר בעולם. יעקב הכי עשיר בעולם. וגם לא רק זה, גם היה להם את הנשים הכי יפות בעולם. תחשבו, הרב עובדיה, יש לו את האישה הכי יפה בעולם, והוא גם הכי עשיר בעולם. מה הוא צריך את זה בכלל? וזה בכלל לא, גם לא ניסיון בשביל הצדיקים. זה לא ניסיון. גם הבא לעזר, גם הדיר שידוע שהוא היה עשיר גדול. אבל זה בשבילהם לא קשיר, זה בכלל לא מהניסיון אפילו. אז מה העניין? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כל מה שיש בשמיים צריך לחול בארץ. האדם צריך להיות הכי עשיר בעולם. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. וזה סוכות, חג סוכות. דימה בן איש חיים מביא, גם הרבי נחמן מביא, שיש שבע קני המנורה. שזה שבע, שזה השמירה של האדם על הקדושה שלו. מה לראות, מה לא לראות, מה לשמוע, מה לא לשמוע. זה שבע קני המנורה. להריח ריח קדוש, לדבר דיבורים. כידוע שארבעת המינים רומזים לכל האיברים האלה בגוף. אז מה העניין בזה? אז אומר רבי נחמן, הוא כותב בליקוטי הלכות, שלמה בסוכה יש שבעה טפחים? בשביל שהסוכה תהיה כשרה, צריך שבעה טפחים. למה? זה כנגד שבעה קנים האלה. כשאתה תיכנס לסוכה, זה יקדש אותך בכל הדברים האלה. לכן הוא אומר לך, תכניס את האוכל לשם, את השינה לשם. אתה מקדש את עצמך בסוכה בלי להתאמץ. שים אחד שהוא מסורתי, חילוני, שים אותו בסוכה חצי שעה, מתהפך לו הקופסה. מתהפך לו הכל. למה בסוכה יש אורות מקיפים, יש הערה של כל האושפיזין. הרב שטיינמן, הוא שואל שאלה, למה לא עושים את האושפיזין בפסח? בפסח אנחנו נקיים מחמץ, אנחנו בכלל לא קשורים לעולם הזה. המצה זה אוכל של העולם הבא.
זה בחינה, לכן אנחנו יכולים לאכול את זה רק 7 ימים, כי אחרי 7 ימים כבר אנחנו לא נסבול את זה יותר. לכן, אז הוא אומר, אז בפסח שאנחנו נקיים מחמץ, זקים וברים, זה הזמן שבוע אושפיזים. אומר רב שטיינמן, לא, אומר, תדע לך, שהאושפיזים לא יבואו אליך לבית. כי גם אם אתה נקי, אבל אתה מרגיש שזה הבית שלך, אתה מרגיש קבע בעולם הזה, אני עשיתי, הנה יש לי, אני זכיתי, יש לי, זה שלי. האושפיזים אומרים לך, לצא לדירת הרי, תבין שהעולם הזה זה לא ה... שם אנחנו נבוא, לשם אנחנו נבוא. לכן הסוכה זה 7 ימים, כנגד 70 שנה של אדם, 7 טפחים, 70 שנה של אדם, שלרמוז לו שהעולם הזה זה עולם הרי, זה לא קבע. זה הרעיון של הזה. יש שאלה יפה. למה מברכים על הלולב? היו צריכים לברך על מה? על האתרוג, מי הצדיק? האתרוג זה מרמז על הצדיק. הצדיק, שמים אותו לבד, הוא לא יכול להיות עם כולם. צדיק זה אישיות בפני עצמה. כשאתה מגיע לרב גדול, הוא לא יכול להיות עם כולם, הוא לא מתערבב עם כולם, הוא לא יכול לשבת בשולחן עם כולם. זה הצדיק, הוא בנפרד, לכן האתרוג הוא בנפרד. אז אם ככה, אז לא מברכים על הלולב? על נטילת לולב. לולב מרמז על בעל תשובה. יש מחלוקת בגמרא ברכות. מה יותר גדול? צדיק או בעל תשובה, נכון? רבי יוחנן והתלמיד שלו, רבי אבאו. רבי יוחנן אמר על רבי אבאו, דרך אגב, אתם יודעים איפה הוא קבור? רבי אבאו קבור בקיסריה, 10 מטר מהים. 10 מטר מהחוף, ויש שם חוף מאוד מאוד יפה. יש לי חבר שהולך להדליק שם נר לרבי אבאו ולאבי מהבן שלו. וזה חוף, וזה גם חוף כזה לא... אף אחד לא יודע, הרבה לא מכירים את זה. זה מקום מאוד מאוד יפה, אפשר להיכנס שם אפילו למים, יש שם כזה כמו איזה שובר גלים טבעי כזה. השם בנה לו שובר טבעים, טבעי, שהגלים לא יכולים להגיע אליו, וזה 10 מטר מהחוף. מקום קדוש, בן אדם יכול לבוא לשם אפילו במשפחה, טיול, קיסריה יש שם הנמל הישן, מקום מדהים. זה כמו חול כזה, ממש... ופה 1.5 שעה מפה. טוב, רבי אבאו ורבי יוחנן חולקים. רבי יוחנן אומר, צדיקים, כאילו הצדיקים ברמה הרבה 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 יותר גבוהה. ורבי אבאו, הוא מחולק עליו, אומר, מקום שבעלי תשובה עומדים, אז יש עוד כמה פשטים. אבל אתה רואה שיש פה מחלוקת. בכל מקרה, אז באמת, אז בשביל לבאר איזה פעם שמעתי, שאומרים דבר יפה. באמת, המעלה הכי גדולה זה הצדיק. ברור. הצדיקים מעלתם במעלה הרבה הרבה יותר גבוהה. מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים לא יכולים לעמוד, כי הם לא יכולים לעמוד שם. בעל תשובה היה במקומות שנשמור, אבל הצדיק הוא לא יכול לעמוד שם, הוא לא יכול, לא יסתדר. כן, בגלל מעלתו. אז אומר הרב, באמת שהצדיק הוא העיקר, זה האתרוג. אבל בעל תשובה דווקא הוא מברך, על נטילת לולב, למה? לכבד את בעל התשובה. אנחנו צריכים את כל הבעלי תשובה, הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים, למה הוא עוד לא מביא את המשיח? חסר לו, הוא יכול להביא את המשיח, את הגאולה. עכשיו סוכות זה, כן, זה גוג ומגוג. זה הבחינה שמלחמת גוג ומגוג. עכשיו שאנחנו הולכים לסוכה ונותנים לולב, אומר המדרש, זה כמו הנשק. זה כמו הנשק, יוצאים עם האתרוגים והלולבים, זה כמו המטוסים, זה הטנקים, זה הנשק האמיתי. הנשק הרוחני, רש"י אומר לתלולות רוחות רעות, זה הנשק האמיתי, שעם ישראל הולכים לסוכה ונוטלים לולב, אז הקדוש ברוך הוא מביא גאולה לעולם. זה כבר מלחמה, זה כבר הוא מביא את הגאולה, גוג ומגוג. היה לי פעם שאלה, איך זה, מה נעשה שיבוא משיח? המשיח, אם יהיה גוג ומגוג, מה נעשה? איפה נברח? נהיה בסוכה? איפה נלך? יש מלחמה, יורדים למקלט, לא? זה גוג ומגוג זה בסוכות, איפה נלך? אז זה נראה לי שכבר המשיח יגיע, שהמשיח יגיע כבר יהיה לנו אמונה ויהיה לנו כבר ביטחון שאנחנו כבר, אתה יודע, נהיה בסוכה זה תהיה למקלט, לצל יומם בסוכה זה יהיה המקלט שלנו באמת והלולב הזה זה הנשק שלנו, זה עם ישראל בכל מקרה, אז הבעל תשובה, אנחנו מכבדים אותו נותנים לו כבוד, מרימים אותו לכן אדם בסוכה יזמין משפחה, יזמין את האורחים
יעשה, הזוהר כותב שבכל יום באושפיזין צריך לכבד, להזמין אורח. ואם אתה לא יכול להזמין אורח, אז תעשה צדקה, תן לאיזה מישהו כסף, תגיד לו, לך תקנה לך אוכל, תאכל באיזה סוכה, זה ייחשב לך כאילו הזמנת אורח לסוכה. אם זה לא מתאפשר. אבל צריך להשקיע בזה. אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם, מה זה מעלת מזכי הרבים? רגע, עוד איזה חידוש ברח לי. טוב, בואו נשאל שאלה אחרת. הנה רבי רובין הגיע. אני רוצה לספר לכם מה זה מעלת מזכי הרבים. זה בשבילך רבי רובין. מהי מעלת מזכי הרבים? אנחנו פה עושים מזכרה לעילוי נשמת. עכשיו, איך אנחנו מעלים את הנשמה של ה... איך אנחנו מעלים את הנשמה של הנפטר? על ידי שאנחנו מחזקים אחרים בתורה, במצוות, מעשים טובים, גם בגשמי, גם ברוחני. על ידי זה, אז הנשמה עולה ומתעלה. ברק הרע דעבועה. אני פעם אחת הייתי בשבעה. מה זה שבעה? בחורה בת 23, שהתחתנה 3 חודשים קודם, וחז ושלום לא עלינו עליכם, בעלה טבע בכנרת, שהם היו בטיול, טבע בכנרת, וכמה ימים חיפשו את הגופה וזה. קיצור, הייתי בשבעה שלה. עכשיו, אותה נערה, היא עכשיו נקראת אלמנה. אבל 20 שנה קודם, אני והיא היינו שכנים. גדלנו פתח תקווה, ברחוב נחמה מברסלב שם. היינו שכנים דלת מול דלת. היא הייתה קטנה, אני הייתי יותר גדול. בכל מקרה, לפני 20 שנה, אבא שלה, שהיה חבר מאוד טוב של אבא שלי, טבע בבריכה, בפתח תקווה. עכשיו, הבחורה הזאת היא גם יתומה וגם אלמנה. והיא רק בת 23. טוב, אנחנו ננחם אותה בשבעה, הלכתי עם אבא שלי וזה, אנחנו ננחם אותה, היה שם... טוב, זה היה 3 השבועות, בבני ברק, יום חם, אזכרה עשו בחוץ, מתחת לבניין, הביאו מעבררים, לא הצליח, והביאו שם את הרב ליאור גלזר, שהוא לדבר. אני לא לקחתי אותו, לא ידעתי מי זה לפני. באתי לשם, ואז הייתה תקופה שהייתי מוסר שיעורי תורה במוסיוף, אבל חיפשתי מישהו שאני יכול לקדם אותו. למה? יש לי רצון לעשות זיכוי הרבים אז, ואני ראיתי שברשת אני לא מצליח כל כך, כי אתה יודע, אנשים צריכים... הקדוש ברוך הוא מגדל את האנשים, אנחנו לא מגדלים. אז אם זה לא מצליח דרכי, אז נצליח דרך מישהו אחר. אני הולך שומע אותו שם בהזכרה. הוא היה אחרי מישהו, שהם היו כבר בסוף, באמצע האוכל, אף אחד לא שמע אותו בכלל. הוא דיבר לעצמו. בלי מיקרופון, בלי רמקול. אבל אני כן שמעתי אותו. ונדלקתי עליו. מאותו יום, לא עזבתי אותו. הלכתי לבני ברק, לשיעור שלו, הייתי מצלם אותו, בא עם מצלמה, מצלם אותו, הייתי מראה את זה לבחורי ישיבות, אצלי בבית כנסת, אצלי, במקרן, יום אחרי, כמה ימים אחרי. הייתי עושה כזה מצב, עושה מקרן עם מסך גדול, מראה לבחורים. ואז לאט לאט אמרתי, בונה, אני צריך להתקדם יותר. בא אליי, בעל הלוויין, לא ארז של הרב עובדיה, זה שמפעיל אותה לוויין, של הלוויין שלו. לא יודע איך הגיע אליי. הגיע לבי העומר לחבר שלי שצילם, אמר לו, תשמע, אני רואה אתם פה, אני אעשה לכם בלוויין, אתם רוצים? אמרתי לו, כן. ואז התגלגל הלוויין, אחרי זה הכרתי את זה הלוויין דר וסוחר, את הערוץ הרשמי. הכרתי שם את ארז, אמר לי, בוא נכניס לך גם לפה. עולה לי כסף. אבל מאז פתחתי לוויין, בחורים רואים, וגם ברשת, עכשיו למדתי איך עושים שידור חי. איך פועלים ועושים שידור חי, זה קופסה, וזה לא צריך הרבה להתעסק, איך עושים את זה? ואז ראיתי שבמוסף אין שידור חי. במוסף אין שידור חי. היה שם אחד ישראל, היה לו מצלמה כזאת, זה שלו דרך אגב, והוא היה מקליט, והיה אחרי זה מעלה את זה. והיו רואים. עכשיו ראיתי איך הוא עושה בלוויין, אמרתי בוא נכניס קופסה במוסף. אחרי זה בוא נכניס קופסה בבורחוב. אחרי זה בוא נכניס קופסה ביזנים. אחרי זה בוא נכניס קופסה בצופיוב. עכשיו, אתה יודע כמה אנשים רואים את זה? בוא עכשיו רואים אותם בשידור חי, בשתי ערוצים. כמה אנשים רואים את זה?
אנשים באמריקה, אנשים באוסטרליה, אנשים ביפן, אנשים באיזה אנשים, יש לנו גרף בארגנטינה, בצרפת, בבריטניה, יהודים באים, פוגשים אותי, אומרים לי בוא נע, אתה יודע למה, אנחנו בחוץ לארץ, אנחנו יושבים רואים מוסיוב, יושבים רואים את הרב שמאי, יושבים רואים את הרב, אתה מבין? עכשיו, עשינו חשבון כמה רואים את זה בחודש, כמה רואים את זה בשנה. יש לנו קרוב לכמה מיליונים שרואים את זה. כל חודש. מיליונים של אנשים, זה כמו טלוויזיה. אתה יודע, הרבה אנשים, אין להם זה, יש להם מכשיר, מה הם עושים? לא כמונו, אנחנו טלפון כשר. יש אנשים, יש להם, אתה יודע, ימות המשיח. עכשיו תראה מה זה, מאיפה זה התחיל כל זה? מאיפה? מיתומה ואלמנה. שים לב. הרב גלזר, הוא, מה טוב אצלו, שהוא פותח, יש לו גישה לבחורי ישיבות. וזה, משם התחלנו. יש לו גישה לבחורי ישיבות, באים אליו איזה 300 בחורים, כל הבחורים מכירים אותו, באים אליו לבני ברק שם, להביע עומר של הרב יגאל כהן, באים, רואים אותו כל יום ליל שישי, הוא תופס אותם בליל שישי, אתה יודע, בליל שישי יצ'וד, בחורים רוצים ללכת לפה, אפשר לבריא בעבריז מהישיבה, אפשר פה, אפשר להתקלקל. אמרתי, בוא נעשה לוויין, וננסה לקדם נקודות בכל הארץ. עשינו נקודות, יש לנו 40, היום 40 נקודות של לוויין. יש לנו נקודת, מה זה נקודת לוויין? נקודה שבלי אינטרנט פותחים, יש בית כנסת מסך, ורואים את הרב גלזר. יש ברכסים שתי נקודות, בבית שמש, בבית שען, בצפת, בבני ברק, בתל אביב, באופקים, בנתיבות, איפה, בדימונה. כל מקום בארץ, אם לא עובד, מתקשרים אליו, אומרים, שמע, לא עובד הלוויין. ואז בחורים מתאספים ברכס, בביתר, ב-A, ב-B, עכשיו עוד מה פותחים ברמות. עכשיו תראה מה זה, איזה זיכוי הרבים. עכשיו כמה בחורים מתחזקים מזה? כמה בחורים, אתה שומר עליהם, אתה יודע מה זה לשמור על בחור קדושת הברית, קדושת המחשבה. בחור לומד תורה, אבל אם אתה לא תשמור עליו, איך הוא יתקדם? איך הוא יזכור את התורה? קדושת הברית היא שומרת על התורה שלנו. שומרת על התורה. כמה שאנחנו דואגים יותר, אז אנחנו נהנים יותר מהתורה, לומדים יותר, יש לנו חשק יותר ללמוד, נהנים יותר, בן אדם בעולם הזה יכול להיות מלאך. בעולם הזה, בדור שלנו. הכרתי עכשיו איזה רב, קוראים לו הרב ישראל שניאור, אתם עוד תשמעו עליו. הוא יושב בבני ברק, הוא עוד לא בן 40. הוא יודע את התורה ברמות שאי אפשר להבין בכלל. יש לי חבר שהוא אברך, הוא אומר לי, זה בן אדם שהוא לא אנושי בכלל. לא אנושי. הוא יכול להגיד לך כמה פסוקים, מילים, משפטים, הוא יודע יכול להגיד לך דברים בעל פה, פסקים בעל פה, תשובות המוערש בעל פה, אחרונים בעל פה, משהו לא אנושי. חבר שלי אומר לי, מזמן הגאון מבין, לא היה דבר כזה. אתם מכירים אותו? לא מכירים אותו בכלל. והוא למד, אתה יודע, הוא למד בישיבה רגילה, למד בברכפל, במיר, במיר ברכפל הוא למד. בישיבה רגילה. אז תראו מה זה. מיתומה ואלמנה, כמה זכויות יש לה עכשיו? זה בזכותה. אם לא הייתי בא לשם, זה לא היה קורה. תשימו לב, זה לא היה קורה. לכן הקדוש ברוך הוא לפעמים עושה לנו אזכרה דווקא בחג סוכות, דווקא בפסח, עושה לנו אזכרות בזמנים משונים. למה? שאנחנו נוכל לעשות זיכוי הרבים יותר גדול. שאנחנו נוכל, אתה יודע, תמיד כשאני בא לאזכרות ואני מדבר, אני אומר לכם, חבר'ה פה, כולם פה לא סתם באתם. השם הוא הביא את כולכם פה להתחזק עכשיו. כולם פה באו עכשיו להתחזק. אבל תדעו לכם, אם אנחנו לא, יהיה לנו כף זכות על כל אחד מעם ישראל, אנחנו לא נוכל לחזק אותם. אתם יודעים, יש מלכות כהנים, משהו פלא פלאות. זה סימן קוף קף ח', כתוב שמה, אתם יודעים, ג' עבירות, יהרג ואל יעבור. אלה העבירות הכי חמורות בתורה, מה הן?
גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. אומר מרן, בן אדם שהרג את הנפש יכול לעלות חזן? יכול לעלות ברכת כהנים? כהן שהרג את הנפש יכול לעלות ברכת כהנים? לא יכול. גם אם עשה תשובה? לא יכול. אומר הרמה, אם עשה תשובה, יכול. למה? אנחנו רוצים לקבל בעלי תשובה. אחד עובד עבודה זרה, יכול לעלות ברכת כהנים? לא. עשה תשובה יכול? לא. עכשיו, יש אחד כהן, נראה לי ברביגיה, או סליחה, חילה. טוב, אני אסיים שנייה. דקה אחת אני אסיים. אני אסיים, אני אעשה את זה מהר. אז אם אחד, כתוב בסעיף יוטט נראה לי שמה, שאם אחד חושדים בו על הראיות, אומר המשנה ברורה אפילו על החמורות, אם זה לא דברים שקשורים לכהן, של איסור של כהן, גרושה, דברים כאלה, הוא אומר חז ושלום, אפילו עבירה חמורה, חז ושלום, בעל אשת איש, חז ושלום. והוא אומר, הוא לא כותב שם, אבל כאילו משמע, והוא אומר, ואפילו לא עשה תשובה, יכול לעלות ברכת כהנים. איך יכול להיות? איך יכול להיות? אז קודם כל שואלים, איך יכול לברך בכלל? הרי זה אחד שהוא בעל עבירה, יכול לברך? אומר, לא, השם מברך, זה לא, זה עובר דרכו, אבל השם מברך. שמו את שמי בני ישראל, ואני אברכם. אבל איך מרן מתיר, איך מתירים? אז יש גמרא שאומר, יש שם התוספות שאומר, שהקדוש ברוך הוא מסנגר על הדבר הזה. יצר הרע, רע מנעוריו. אז הקדוש ברוך הוא יש לו קו זכות על אחד כזה. לכן הוא יכול לעלות ולברך. על אחד שהרג את הנפש אין לו קו זכות. על אחד שעבודה עבודה זרה אין לו קו זכות. אבל אתה רואה, שדבר חמור, אפילו לא עשה תשובה, יכול לעלות. למה? יש סנגוריה של השם על זה. למה? כי נפל, יחסה תשובה, יחזור בתשובה, יעשה תשובה, יחזור בתשובה. לכן אין לנו ייאוש, מפה לומדים, שאין ייאוש משום יהודי בעולם. זה שהכי נלחם איתנו ועושה הפגנות, צועק בושה, בושה, אין אפשר להבין את זה. אתם יודעים, אלה שצועקים, אלה הכי רוצים לחפש את האמת. הם חושבים שזה האמת, אז הם, אבל הם רבים על האמת. אחד שלא אכפת לו, אתה יודע, אני, לא אכפת לי, לא זה, הוא יותר גרוע. הוא התייאש בכלל לחפש אפילו את האמת. אבל אחד שמחפש את האמת, לא משנה, עוד דור, עוד שתי דורות, לומדים, נופלים, לומדים. אבל חפשים את האמת, גם אנחנו, בעזרת השם, זכות הסוכה, בזכות המעמד הגדול הזה, בזכות שמחת תורה, בזכות השם נקרב, נמשר, צדקנו במהרה, באמן ואמן. Yeah.